אני זוכרת שבתור ילדה ישבתי בכיתה, והייתי מאוד מאוד שקטה. הייתי ילדה שקופה לגמרי. היה איזה יום אחד שהייתי בכיתה וישבתי בסוף הכיתה, והייתי צריכה פיפי, סך הכל פיפי. ילדה בבית ספר שצריכה פיפי. והמנהלת עמדה מולי, ואני מתה להרים את היד להגיד לה שאני חייבת לצאת להתפנות. אבל מרוב הביישנות ומרוב מהפחד שפתאום איזה ילד יזרוק עוד פעם מהרה ושוב פעם התחילו להציק לי, אמרתי שאני פשוט לא אגיד. ואני מרגישה שאם אני לא אומרת למנהלת עכשיו שאני חייבת לצאת להתפנות, זה פשוט בורח לי, אני ילדה. באותו רגע אני מתחילה לבכות, יורד לי דמעות, מהתסכול שאין לי את הביטחון אפילו לבקש לצאת להתפנות. והמנהלת שואלת אותי, למה את בוכה? ועכשיו כל העיניים עליי, אם רציתי או לא רציתי. והעד של כל הילדים צוחקים עליי, לא עזב אותי לתקופה מאוד ארוכה. יצאתי מהכיתה באותו הרגע, לא חזרתי, ובפעם שחזרתי לכיתה, חזרתי תקווה אחרת לגמרי. לא פחדתי שיציקו לי, ולא פחדתי שיצחקו על הצבע העור שלי, ולא פחדתי, לא פחדתי מזה יותר. להפך, אמרתי שגם ככה מציקים בי. אבל אני אגיד את מה שיושב לי. אני, גם בין כה וכה יציקו לי, אז לפחות אני אגיד את מה שאני באמת חושבת. כשגדלתי, אני החלטתי שכל עוד זה תלוי בי, ומה שאני יכולה לקדם נגד גזענות, וכדי שאף ילד לא ירגיש שונה, אז אני אעשה את כל מה שצריך בשביל זה. גם אני, בסופו של דבר, חוויתי גזענות, ואנחנו עוברים את זה ביום-יום. זה לא משנה צבע, זה לא משנה ידע. חשוב שנדע להיות טובים יותר ולהכיל כל אחד. ומהמקום הזה עלה לי הרעיון להביא את הילדים שלכם, את הנכדים, את המשפחה, שנעשה קליפ משותף ושנעודד את זה, את קבלת האחר, את השונה. זה לאו דווקא מבחינת צבע עור, זה מכל דבר, כל מי ששונה, אנחנו חברה מאוד מאוד מגוונת. אני חשוב לי, באמת, שילדים שיראו את הגולסטריות, את העונה שלנו, יצאו בהרגשה שיש מקום לכולם. מאוד התרגשתי. אני חושבת שזו יוזמה מדהימה ומאוד מאוד חשובה. וזהו, אני מתרגשת שאני הולכת להיות חלק מהדבר הזה. נדבר, בוא נדע לתת, בלי לחשוב לקבל, בוא נעיר את החושך ונברח מהצל. אתה יכול לשנות את העולם, לך תמיד עם הרגש, לך בראש מורם. אל תפחד מהפחד, נצח כל כאב, ותזכור שאנחנו ביחד, אז בוא נאהב מהלב. רוץ קדימה, אל תביט לאחור, לפץ קירות, אל תחשוב ותזכור שאם נפלת יש עוד דרך לעבור. תקום ותרוץ קדימה רק אחרי האור, תשפוך חומות, תתמודד ותזכור הכל בך ויש עוד דרך לעבור. אז רוץ אל האור. בוא נלמד להקשיב לבטר, בוא לא נחשוב למי מכיר
רק אחרי האור תשבור חומות, תתמודד ותזכור הכל בך ויש עוד דרך לעבור, אז רוץ אל האור.